העדיפות הראשונה בעיניך היא לבחירות חדשות, ומה שקורה היום בסיעת העבודה, באמת אני לא זוכר דבר כזה שסיעה קואליציונית מחליטה לתת חופש הצבעה לכל חבריה. אבל יש גם fallback positions שאתה מכיר אותם. יש אפשרות שאתה תשכנע 10-12 לחברי קדימה לחזור בחזרה לליכוד ותיצור לך רוב בכנסת הזאת. יש אפשרות של הצרכה מסוימת בחן ש אולמרט ופרץ ילכו ותבוא ציפי לבני או יבוא שמעון פרץ ומי שיבחר במפלגת עבודה. יש גם דברים נוספים מעבר, בהנחה שהכנסת הזאת לא רוצה להתפזר. למה דודה מתנגד לזה? אלה תרחישים היפותטיים שאני באופן מעשי לא עוסק בהם, לא כי אני אומר אני לא עוסק בהם, כי אתה יודע, כמו שכל עיתונאי בכנסת יודע שאני לא עוסק בהם, כי אני באמת דוחף בכל העוצמה שלי לבחירות, כי אני חושב שזה גם הדבר הנכון לעשות. יגידו אנשים כן, אבל זה יטיב לליכוד. נכון, זה יטיב לליכוד, אבל שזה לא יטיב לליכוד והיינו צריכים להציל את המשק מקריסה נוסח ארגנטינה, עשינו את זה. זה הדבר הנכון לעשות. אבל יש לך מאגר של אקסים בקדימה, למה אתה לא מנסה להעביר 10, 11, 9, 12, לא יודע כמה, ואנשי קדימה בחזרה לליכוד שהיה ביתם המקורי, ויש לך רוב בכנסת, אתה יכול להרכיב ממשלה. כן, אני מתפלל ומצפה, ואולי עדיין במידה של נאיביות, בכל זאת אני לא נער, אבל במידה של נאיביות שאיכשהו הנחשון החיצוני הזה יחלחל לתוך המשכן, שאיכשהו אנשים יבינו הדבר הנכון לעשות זה הדבר הנכון לעשות, ואני בוודאי עושה לעשות כל מה שביכולתי כדי להביא לכך. אני לא בטוח שאני אצליח, אבל אני בוודאי עושה. אני רוצה לשאול אותך בעניין לך שאתה הזכרת את שנותיך כשר האוצר, והנה הדולר 3.99 שקלים. זה טוב, זה רע, מה אתה לעשות? כן, קודם כל זו עובדה שמשקפת את העוצמה האדירה של הכלכלה הישראלית לאחר הרפורמות ש הובלנו והכנסנו, בזמנו התווכחו איתנו, אבל ישראל צומחת יותר מהר כמעט מכל כלכלה. אבל זה מכה ליצואנים 3.9. זה נכון, אבל הדברים האלה מאזנים את עצמם בסופו של דבר. זה נכון שיש פה שינוי גדול, אתה יודע, היו עכשיו בחירות בצרפת ונבחר שם ידידי. על זה תכף נדבר. אתה יודע למה הוא נבחר? למה? משום שבישראל, בצרפת, יש אבטלה גואה ואין ייצור מקומות עבודה. בישראל הקטנה ייצרנו קרוב לרבע מיליון, למעלה מ-200,000 משרות חדשות בגלל מדיניות הצמיחה. פתאום הקופות שלנו מלאות, אנחנו יכולים לעבור מלחמה, גדר, לצערי גם את ההתנתקות החד-צדדית, זה 30 מיליארד שקל, ולא ידע כבעל קרבו. הקופות מלאות, אפשר להגדיל את צער הדרך. ולכן המדיניות שהובלנו היא נכונה, גם אם יש קשיים ברגע זה בשער המטבע, שבסך הכל מייצג את עוצמת הכלכלה שלנו, אפילו עוצמה מדהימה. זאת המדיניות הנכונה, הכלכלה חופשית בצד רגישות חברתית. אתה בעצם משחרר את הכלכלה, מוריד את המיסים, משחרר את המעמד הבינוני מהבירוקרטיה הנוראית, ומנגד אתה מקבל חזרה לקופת המדינה יותר תקבולי מיסים כדי לעזור לחלשים באמת, לקשישים, לסל התרופות, לצהרונים, למעונות יום, שהיום יש כסף בגלל השילוב הזה של כלכלה חופשית ומדיניות חברתית. אתה יכול לעשות את שני הדברים גם יחד. כשהתחלת אי אפשר היה לעשות את שני הדברים גם יחד, כי הקופה הייתה ריקה, אבל הצמיחה שנהנים מן היום מאפשרת לנו לעשות את זה, גם מאפשרת לנו בהנהגה נכונה לענות על האתגרים הביטחוניים שעוד נכון לנו. הזכרת את הבחירות בצרפת, אתה מכיר אותו את ניקולא סרקוזי, הנשיא הנבחר של צרפת? ודאי, מכיר אותו מצוין. אנחנו נפגשנו לפני 6 שנים בפריז, ומאז הוא גם באיינה, לפני כשנה אכלנו אחת צהריים, אחת ערב נחמדה מאוד פה בירושלים, ומאז נפגשנו הרבה מאוד פעמים, ואנחנו משוחחים בטלפון בצורה מאוד מעניינת דרך אגב, הוא מדבר איתי באנגלית מגומגמת שלו, אני מדבר איתו בצרפתית המגומגמת שלי, בסוף אנחנו מבינים, זה בהתחלה אנחנו מבינים. אז הוא בא לעברי. תראה, לא חקרתי את הנושא, אבל אני משתמש בשפה מובנת, ואני מבין אותו והוא מבין אותי. במידה רבה, הוא אמר לי שקוראים לו, הוא אומר לי שכל אחד אומר שהשני דומה לו מבחינת האפיון הפוליטי. הרי עכשיו הייתה מערכת בחירות ואמרו רק לא סרקוזי. טוב, העם חשב אחרת, וזה ודאי נשמע לך מוכר. הייתה פעם סיסמה, נתניהו סיסמה ליהודים, שהייתה סיסמה ליהודים, האם סרקוזי טוב ליהודים? אני חושב קודם כל שהוא טוב לצרפתים, אבל זהו נשיא צרפת שלא תטעה, אבל הוא גם ידיד ישראל, ואין לו את האנטי-ישראליות הזאת שאפיינה רבים
מהאליטה בצרפתית הממשלית לנשיאת צרפת, לא מעטים, ואין לו גם את האנטי-אמריקניות. הוא בעצם מאז דגול, מאז שדגול מאוד רגז על האמריקנים, נתר לאמריקנים על כך שהם בעצם קיבלו את ההובלה, וצרפת קיבלה מקום משני לעומת ארצות הברית. דגול לא קיבל את זה, וזה עבר כחוט השני בפוליטיקה האמריקנית, וגם הקרין עלינו דרך אגב. סרקוזי חף מזה לחלוטין. הוא בטוח בעצמו, הוא אדם בטוח בעצמו. הוא מאוד נחוש, הוא רוצה לבצע רפורמות כלכליות מאוד, בחלקן מאוד דומות למה שעשינו כאן. ואולי אם תמיד אנחנו הסתכלנו לצרפת, לדמוקרטיות של מערב אירופה, מה אנחנו צריכים, איך אנחנו צריכים להעתיק אותם, אני יכול להגיד לך שהיום רבים בצרפת ובאירופה מסתכלים על ישראל ושואלים איך אנחנו יכולים להעתיק את ישראל, כי הם לא צומחים, כי אצלם יש אבטלה, בגלל זה סרקוזי ניצח. ובכן, זה חדשות טובות לצרפת, אבל אני חושב שזה חדשות טובות מאוד ביחסי ישראל-צרפת. אם כי תזכור, הוא נשיא צרפת, הוא לא רואה את ישראל. ראש האופוזיציה בנימין נתניהו, תודה רבה לך. תודה לך גם, שלום, ברצו. אנחנו נדון בהמשך בשאלה אם נכון את חברת הכנסת לשעבר נעמי בלומנטל, אבל קודם את השתירים.